פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת דברים. השבת כידוע לכולם נקראת בשם שבת חזון, על שם ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו חזון ישעיהו בן עמות, אשר חזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו, יותם, אחז, חזקיהו, מלכי יהודה. אנחנו נמצאים בערב תשעה באב, כי בשבת קודש יחול יום תשעה באב. התענית אומנם נדחית לתאריך י' באב, אבל תשעה באב חל בשבת. ולכן בעזרת השם היום נדבר בעיקר על עניינים הקשורים לתשעה באב, זה יהיה הנושא. אבל כדי שלא לצאת בלי שום דבר על פרשת השבוע, נדבר משהו קצר על פרשת השבוע, וממנו נתחיל בסייעתא דשמיא לעסוק בעניינים הקשורים לתשעה באב. פרשת השבוע נפתחת בדברי התוכחה של משה רבינו. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן, בן תופל, לבן וחצרות ודי זהב. כותב רש"י, אלה הדברים, לא כתוב בתורה וידבר משה, אלא אלה הדברים. מה פירוש הדבר אלה הדברים? לפי שהם דברי תוכחות, ומנה כאן כל המקומות שהכעיסו לפני המקום בהם. לפיכך סתם את הדברים והזכירן ברמז בפני כבודם של ישראל. משה רבינו מוכיח את עם ישראל על מה שהם עשו במדבר, ומשה רבינו מזכיר את כל המקומות, אבל הוא מזכיר אותם ברמז בפני כבודם של ישראל. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, אומר רש"י, אילו הוכיחה מקצתן היו אלו שבשוק אומרים, אתם הייתם שומעים מבן אברהם ולא השיבותם דבר? אילו היינו שם היינו משיבים אותו. לכך אמר משה, נכנס את כולם, ואמר להם, הרי כולכם כאן, כל מי שיש לו תשובה ישיב, כדי שלא יהיה אחד שיגיד, כן יכול להגיב, לא יכול להגיב. אומר, הנה, כולם נמצאים כאן, מי שיש לו מה להגיד שיגיד. כותב אחידו, שמה שאמר משה רבינו אל כל ישראל קשור לדברי גמרא במסכת בבא בסרא, שנתייחס אליה בהמשך. אומרת הגמרא שעם ישראל נגוע בשלושה חטאים, אומרת הגמרא, רובם בגזל ומעוטם בעריות וכולם באבק לשון הרע. אומר החידה, אלה גימטריה אבק לשון הרע, על זה דיבר משה רבינו אל כל ישראל. למה? כי רק רובם בגזל ורק מיעוטם בעריות. הדבר שמשה רבינו יכול להוכיח כולם בשווה, שאף אחד לא יגיד זה לא שייך אליי, זה עניין של לשון הרע. ולכן אלה אבק לשון הרע, זה היה הדברים שמשה רבינו דיבר אל כל ישראל. אומר כאן רש"י, כל המקומות שמשה רבינו מזכיר, כל המקומות האלה מקום שבהם חטאו ישראל. במדבר, הכוונה במה שעם ישראל אמרו מי ייתן מותנו במדבר. בערבה, זה החטא של בעל פאור. מול סוף, זה מה שעם ישראל אמרו המביא אין קברים במצרים. בן פרן, אומר רש"י, זה מקום שילוח המרגלים. תופל ולבן, זה מקום שבו טפלו על עם ישראל, על המן שצבעו בצבע לבן. וחצרות, מחלוקתו של קורח. ודי זהב, זה חטא העגל. אלה הדברים שמשה רבינו מוכיח את עם ישראל. אף על פי שכל דברי התוכחה כאן נאמרו ברמז, בהמשך הפרשה מדבר משה רבינו דברים נוראים, דברי תוכחה נוקבים לעם ישראל, בעיקר על חטא המרגלים. החל מפסוק כ"ב משה רבינו משמיע דברי תוכחה על חטא המרגלים, ותקרבון אלי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהם, ויטב בעיני הדבר ויקח מכם 12 אנשים. וכאן משה רבינו מפרט את כל מה שקרה, ותרגנו באוהליהם ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו.
כאן הפסוק הזה בעצם, כאן רמוז כל עניין חורבן בית ראשון ובית שני. כמו שאומרת הגמרא במסכת תענית, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות, וזה הפירוש הדבר, ותרגנו בו עליכם, ותאמרו בשנאת השם אותנו, הם אמרו על הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא שונא אותם, ורחמון לליצן, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, כתוב בחז"ל במדרש, שכולם בכו בלילה הזה, כמו שכתוב בפסוק. חז"ל מציינים שכל אחד נכנס לאוהל שלו, בנפרד מהילדים שלו, והיה שם בכיות נוראות בלילה הזה, כך כתוב במדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות, ולכן הלילה הזה, ליל תשעה באב, נקבע כיום של בכי על חורבן בית ראשון וחורבן בית שני. הייתי רוצה לעמוד על פסוק אחד שמופיע בפרשה, פרק א', פסוק ל"ז. גם בי התענף השם בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. יהושע בן נון העומד לפניך, הוא יבוא שמה, אותו חזה, כי הוא ינחילנה את ישראל. אומר משה רבינו לעם ישראל, בגללכם הקדוש ברוך הוא התענף בי, הקדוש ברוך הוא גם כעס עליי. כמובן שהפסוק הזה דורש ביאור, מה הקשר גם בי התענף השם בגללכם, מה זה קשור לעם ישראל? הקדוש ברוך אמר למשה רבינו לדבר אל הסלע, ומשה רבינו במקום לדבר אל הסלע, הוא היכה את הסלע. מה זה קשור לעם ישראל? גם בי התענף השם בגללכם. אנחנו אמרנו לך להכות לסלע, האם אתה הכית לבד? מה אתה מאשים אותנו? מה האשמה שיש בנו? הרמב"ן אומר שהוא הזכיר את שני הדברים באלה ביחד, היות והוא אמר, אבון המרגלים נמנע מעם ישראל להיכנס לארץ, וגם אני לא אזכה להיכנס לארץ. אז משה רבינו קשר את כל היסוד הזה, שגם עם ישראל לא ייכנס לארץ וגם הוא לא ייכנס לארץ. בא אור החיים הקדוש ואומר ביאור נפלא, וממנו אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל את השיעור. אומר אור החיים הקדוש, והנכון הוא, על פי דבריהם, שאמרו בפסוק, ויבכו העם בלילה, קבעו בכייה לדורות, כי ליל תשעה באב הייתה שבו נחרב הבית, ואמרו עוד שאם היה נכנס משה לארץ והיה בונה את בית המקדש, לא היה הבית נחרב, שאין אומה ולשון נוגעת בו. ואמרו בשוחר טוב בתהילים בפסוק מזמור לאסף, אלוהים באו גויים בנחלתך, והיה צריך לומר קינה מבא אלי, אלא שהשליך חמתו על עצים ואבנים. דברי אור החיים הקדוש מקורם בדברי גמרא במסכת סוטה בדף ט, על הפסוק רננו צדיקים בהשם, לישרים נווה תהילה. אומרים חז"ל, אל תקרי נווה תהילה אלא נווה תהילה. זה משה ודוד שלא שלטו שונאים במעשיהם. דוד הכתיב, תבו בארץ שעריה. משה דאמר מר, משנבנה מקדש ראשון נגנז אוהל מועד, קרשיו, קרסיו, בריחיו, עמודיו ועדניו. אומרת הגמרא, היכה, איפה זה נטמן? אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא, אמר רב אימי, תחת מחילות ההיכל. כל מה שבנה משה רבינו, כל כלי המשכן שבנה משה רבינו, שכבר לא היה להם שימוש במקדש, דהיינו, הארון צריך אותו, המנורה צריך אותה, המזבח צריך, אבל הקרשים, הבריחים, היריות, כל הדברים האלה שלא היה להם שימוש כבר בבית המקדש, חתמו מחילות מתחת בית המקדש, ושם הטמינו את הכלים של משה, ולכן זה נשאר קיים לנצח, כי כל מה שמשה רבינו עשה, לא שלט בזה יד אויב. גם מה שבנה דוד המלך לא אחז בזה יד אויב, כך אומרת הגמרא. אומר אור החיים הקדוש, אמר משה, גם בי התענף השם, למה? בגללכם. אומר אור החיים הקדוש, ידע הקדוש ברוך הוא, שאם משה רבינו ייכנס לארץ ישראל, אז משה רבינו יבנה את בית המקדש. אם הוא יבנה את בית המקדש, אז בית המקדש הזה יישאר קיים לנצח. אם בית המקדש הזה יישאר קיים לנצח, אי אפשר היה להחריב אותו. והרי אומר המדרש בשוחר טוב בתהילים, שהקדוש ברוך הוא חילה את זעמו בעצים ואבנים ופדה את עם ישראל ממוות. על זה נאמר ברוך פודה ומציל. הקדוש ברוך הוא העניש כביכול, במקום להביא את העונש לעם ישראל, הוא החריב את בית המקדש. אומר משה רבינו, כל זה ענייני רק אם אני לא בונה את בית המקדש, אבל אם אני אבנה את בית המקדש
כבר עם ישראל לא יוכל להינצל. למה? כי הקדוש ברוך הוא יצטרך לחלות את זעמו על עצים ואבנים, על בית המקדש, הוא לא יוכל להשתמש. למה הוא לא יוכל להשתמש בבית המקדש? משום שבית המקדש נבדה על ידי משה רבינו, וכל מה שנברא על ידי משה רבינו לא נאחזה בו יד אדם. אם לא אחזה בו יד אדם, הוא יישאר קיים לנצח. ואז אם הקדוש ברוך הוא ירצה להניש את עם ישראל, אז איפה הוא יעניש אותם? הוא יצטרך לחלות את עם ישראל. כדי להציל את עם ישראל מכליה, זאת הייתה הסיבה שהקדוש ברוך הוא התענף בי, כדי שלא יבוא למצב כזה שאני אכנס לארץ ישראל, יבנה את בית המקדש, ועד הוא יצטרך להביא כליה על עם ישראל. דברי אור החיים הקדוש. לא מתו איזה מיליון אנשים? מה? לא מתו איזה מיליון אנשים? ולכן מה? רק אלה ארצים ברבים. אבל הוא יוכל לחלות את כל עם ישראל. משה רבינו בעגל... אני לא מבין מספיק, אני לא קובע מה מספיק או לא, הקדוש ברוך הוא קובע. אבל אני לא קובע מה מספיק, אבל אם הקדוש ברוך הוא אמר שבגלל פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנו את קינתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי, אז תגיד, לא מספיק מה קיליתי? 24 אלף במגפה, 176 אלף על ידי דעני ישראל, מתו 200 אלף. אז מה אתה רוצה ולא חיליתי את בני ישראל? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, שאלמלא פנחס עשה את המעשה הזה, לא היה נשאר מישראל אף אחד, הייתי מחלה את עם ישראל. מה התמיהה הגדולה? אומר הקדוש ברוך הוא, זה שמשה רבינו היה נכנס לארץ ישראל, היה בונה את בית הבחירה, אז לא היה אפשרות לחלות את זעמו על עצים ואבנים. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. העניין הזה של מזמור לאסף ולא קינה לאסף מביא אותו אור החיים הקדוש ממדרש שוחר טוב בתהילים. מדרש שוחר טוב בתהילים על מזמור ע"ט, מזמור לאסף. היסוד של הסוגיה מופיע גם בבבלי, אבל בבבלי הוא מופיע בשורה אחת בלבד, ועל השורה הזאת אנחנו רוצים לדבר, למרות שכבר הזכרנו אותה בשנה שעברה, אבל אנחנו רוצים לפתח אותה קצת לכיוון אחר. הגמרא במסכת קידושין בדף למד א' מקדישה כאן עמוד וחצי או כמעט שני עמודים על עניין כיבוד אב. אומרת הגמרא, תני אבימי בריידי רב אבהו, יש מאכיל לאביו פיסיוני ותורדו מן העולם, ויש מתחינו ברחיים ומביאו לחיי העולם הבא. יש בן אדם שנותן לאבא שלו לאכול פיסיוני, פיסיוני זה עוף מאוד יקר, עוף מאוד שמן, הוא נותן לאבא שלו לאכול פיסיוני, אבל מה הוא עושה? תורד אותו מן העולם, ויש מתחינו ברחיים ומביאו לחיי העולם הבא. אומר כאן רש"י, אומר רש"י פירוש, יש פה כמה פירושים, נראה את הרש"י בחלק האחרון. ובגמרת ירושלמי גרס מעשה בשניהם, מעשה באחד שהיה מאכיל לאביו פיסיוני. פעם אחת אמר לו אביו, בני, מעיניים כל אלה, פיסיוני עולה 200 שקל עוף, מאיפה אתה קונה כל ארוחת צהריים 200 שקל? מאיפה הכסף שלך? אמר לו, סבא, מה אכפת לך? תאכל ותלעס ותגמור. מה אתה שואל שאלות? מאיפה? מה? נתת לך לאכול פיסיוני, תאכל, מה אתה שואל שאלות? ושוב מעשה באחד שהיה נותנו ברחיים, היה תוכן ברחיים, היה לו אב זקן, ושלח המלך בשביל אביו לבוא לעבוד עבודת המלך. אמר לו בנו, אבא, תחון אתה ברחיים ואני אלך תחתיך לעבודת המלך שאין לה קצבה. אומר רש"י, על פי הירושלמי, ישנו בן אדם שמאכיל את אבא שלו פיסיוני, אבל הוא פוגע באבא שלו. כשאבא שלו שואל אותו, מאיפה יש לך כסף לזה? אומר, אבא, תאכל, אל תשאל שאלות. מצד שני, והוא האדם הזה, עליו אומרת הגמרא, שהוא תורדו מן העולם. יש בן שלוקח את אבא שלו ושם אותו ליד רחיים, אומר אבא תתחון, והוא מביאו לחיי העולם הבא. למה? כי הבן והאבא קיבל הזמנה ללכת לעבודות בעבודת המלך. עבודת המלך זה ללכת לסלול כבישים. אומר הבן, אבא, במקום שאתה בן 70 תלך לסלול כבישים עכשיו בחוץ 35-40 מעלות, מה אתה תלך עכשיו? תעשה טובה, אבא, יש מזגן, בוא נותן לך פה מטחנה, תתחן לחיטים, אני הולך במכוך על הכביש. אז אף על פי שהוא מעסיק את אבא שלו בעמל כפיים של יתחון, אבל הוא מציל אותו מעבודה יותר קשה. עד כאן דברי הגמרא. מי בעל הממרא? בעל הממרא הוא אבימי בריידי רבי אבהו. ממשיכה הגמרא. אמר רבי אבהו, הגמרא כמה שורות קודם מחפשת דוגמה וסמל לכיבוד אב ואם. אומרת הגמרא, אמר רבי אבהו, מי סמל לכיבוד אב ואם? אבימי בריידי. הבן שלי הוא סמל לכיבוד אב ואם. למה?
חמישה בוני סמכי הבלי לאבי מבחיי אביו. לאבי יש חמישה ילדים, דהיינו לרבי אבאו יש חמישה נכדים. וכי אב עתי רבבהו, קרי אבבה רהיד ואזילו פתח לי. אומרת הגמרא שהרבי אבאו מגיע, הוא היה דופק, כבר רבי אבאו היה דופק על הדלת, אבי מרץ לפתוח לו את הדלת. אף על פי שבבית יש חמישה ילדים, הוא יכול להגיד, דודי, סבא דופק, תפתח את הדלת, מוישי, תפתח את הדלת, יצחקי, תפתח את הדלת. הוא לא אומר לאף אחד, יש בבית חמישה ילדים, למה אתה צריך לקום מהמיטה? אומר, לא, אבא שלי דופק בדלת, אני אשלח את הנכדים, אני לבד הולך לפתוח לו. אומרת הגמרא, אמר רבי אבאו, וכל הדרך, עד שהוא מגיע לדלת, הוא כל הדרך צועק, אין, אין. כל הדרך אומר, אבא, אבא, אני מגיע, אני מגיע. למה? יש פעמים אתה דופק בדלת, עד שפותחים לך את הדלת לוקח 3 דקות. אתה לא יודע, נמצאים בבית, לא נמצאים בבית, אתה לא יודע. אז מה אתה עושה? אתה יודע אם ללכת או לא ללכת. אתה שם את האוזן על הדלת כדי לשמוע אם מישהו נמצא, ובדיוק כשאתה שם את האוזן על הדלת, פותחים לך את הדלת. ומוצאים אותך ככה עם האוזן הזה, מצב לא נעים. אז הוא אומר, אני כבר אומר, הנה, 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 אבא, אני מגיע. נו, אז הוא כבר שומע שמישהו גר פה. הוא לא דופק סתם, כי מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. אומר, הנה, אבא, אני מגיע. יופי. מספר את הגמורה, יום אחד בא אבא שלו לבקר אותו, הגיע לבקר, אמר לו, בני, אשכן מיה, תן לי לשתות מים, תן לי לשתות מים. הדעתי, עד שהוא הביא לו את המים מהמטבח, נמנם רבי אבאו על הכורסה. נו, עכשיו מגיע אבי עם כוס מים, והוא לא יודע מה לעשות. אם הוא יחזור עם זה למטבח, אז אחרי זה הוא יחזור בחזרה, אבא שלו יגיד לו, תגיד, כמה פעמים אני צריך לבקש מים? ביקשתי לפני 15 דקות, למה לא הבאתם עד עכשיו? אז אמר, מה אני אעשה? אני אעמוד ליד הכורסה, ואני אחכה שאבא יתעורר, שהוא יתעורר, יהיה לו מים. כמה זמן ייקח? 15 דקות, 20 דקות, כמה הוא יכול להתנמנם? או הרי זה לא מיטה, זה כורסה. כמה זמן יכול להיות? 15 דקות, אז אני אעמוד פה עם הכוס, עם הקרח. אומרת הגמרא, עד שאבא שלו יתעורר, היות והוא נעמד שם ליד הכורסה של אבא שלו ומחזיק את הכוס עם המים, הסתיים מלצה, היא קיבל סייעתא דשמיא מיוחדת, ודוריש, הוא דרש דרשה. מה הדרשה שהוא דרש? מזמר לאוסוף. הקדוש ברוך הוא גילה לו את הדרשה של מזמר לאוסוף. מה זה הדרשה של מזמר לאוסוף? אומר רש"י, מזמר לאוסוף, אלוהיקים בואו גוי בנחל אוסכו. תימא, אומר רש"י, מזמר לאוסוף, קינא לאוסוף מבאי אלי. מה אתה אומר מזמור לאסף? קינא לאסף צריך להיות כתוב. אלא אמר אסף שירה על שקילה הקדוש ברוך הוא חמתו בעצים ואבנים שבביתו, ומתוך כך הותיר פליטה בישראל, שאלמלא כך לא נשתייר משונאיהם של ישראל שריד ופליט. וכן הוא אומר, קילה השם את חמתו ויצאת אש בציון. דברי רש"י בפרשה, דברי רש"י על הפסוק. בא תוספות ואומר פירוש אחר לגמרי, מביא את הפירוש של רש"י ואומר, יש במדרש שאסף אמר שירה לא על שקילה הקדוש ברוך הוא את זעמו בעצים ואבנים, אלא מה? שאמר שירה על שטבעו בארץ שעריה. יש פסוק שמופיע במגילס איכו בפרק ב', באות ת', זה הרי מסודר הפרק השני לפי סדר של אלפא בטא, באות ת', יש שם ת' קטנה, כתוב טבעו בארץ שעריה, ועל זה הוא אמר שירה. למה? משל לשפחה שהלכה לשאוב מים מן הבאר, ונפל כדה לתוך הבאר, והייתה מסתערת ובוכה. מה? הלך לה הקד ששווה 100 שקל. היא לא הייתה אישה עשירה, 100 שקל אצלה זה הרבה כסף. נפל לתוך הבאר, עד שבא שפחת המלך לשאוב, ובידה כלי של זהב. היא באה הבת של המלך, כי השפחה של המלך יש לה כלי, היא לא שואבת בכלי של חרס. ונפל אותו כלי לתוך הבאר, התחילה השפחה הראשונה לשיר. מה את שרה? היא נפל לה הקד של זהב בפנים, מה את שרה? אמרה, עד עכשיו לא הייתי סבורה שיוציא שום אדם כלי שלי. עד עכשיו לא הייתי בטוחה שמישהו יוציא את הכלי של חרס. מי אותו יראה צוללה למטה להוציא כלי של 100 שקל? אין סיכוי. אבל הוא אומר, מי שעכשיו יראה צוללן להוציא למטה את הכלי של זהב, הוא גם יוציא את הכלי שלי. אמר אסף, כך בני קורח שהיו בלועים, כשראו שטבעו בארץ שעריה, אמרו שירה. אמרו, מי שיוציא את השערים, יוציא גם אותנו.
לכך אמר אסף מזמור. למה? מה קשור אסף מזמור להגיד שהיות והשערים טבעו באדמה אז גם קורח יצא מהאדמה? אומר תוספות, משום שאסף הוא ממשפחת קורח. אז היות הוא ממשפחת קורח, אז הוא אמר שירה, אם טבעו בארץ שעריה, אם טבעו בארץ שעריה, מי שיוציא את השערים מתוך האדמה גם יוציא את קורח מהאדמה. עד כאן דברי תוספות. כמובן שתוספות הזה הוא פלא מופלא. מה הקשר? מי אמר לך שיוציאו את קורח באדמה בגלל שהשערים יצאו מן האדמה? יכול להיות שהשערים יצאו מהאדמה וקורח יישאר בפנים. איפה הקל וחומר? אם השערים יצאו החוצה, בטח קורח יצא. השערים יצאו וקורח יישאר. מה השירה שהוא אומר? מזמור לאסף, אומר, תבוא בארץ שעריה, או יופי, אומר. מי שיוציא את השערים, יוציא גם את קורח החוצה. מה הקשר בין שניהם? החידו בספרו נחל אשכול, מביא החידו דבר פלא. אני מקריא לכם מה כתוב בחידו. חנה התנבאה בנבואה. מה הנבואה שהתנבאה חנה? היא הייתה מהצאצאים של קורח, והתנבאה בנבואה שלה, השם מוריד שאול ויעל. מוריד שאול, הקדוש ברוך הוא הוריד את קורח לתוך השאול, אבל ויעל, הוא עתיד להעלות אותו. כולנו יודעים מה שהאר"י הקדוש כותב, שצדיק התמר יפרח, סופי תיבות קורח, שלעתיד לבוא קורח יחזור בחזרה. חנה שהייתה מהצאצאים של קורח התנבא בנבואה שקורח מוריד שאול אבל ויעל. ובכל זאת כותב אחידו בביורו בנחל אשכול על איכו, לא היו מאמינים שיעלו עד שחרב בית המקדש ונתבטלו שערי בית המקדש, שנאמר טבעו בארץ שעריה. מה קרה פתאום שהאמינו שהקדוש ברוך הוא עתיד להעלות את קורח? כותב אחידה, וברגע שטבעו השערים בארץ, באו אל קורח ותפסם. מי שתפס את השערים בתוך האדמה היה קורח. אז קורח תפס את השערים שנכנסו בתוך האדמה. ומיד האמינו ואמרו, כשיעלו אל השערים, יעלה גם קורח עמהם. השערים נכנסו לתוך המקום של קורח. והיות והשערים נכנסו לתוך המקום של קורח, מי שיעלה את קורח, את השערים, יעלה קורח איתו ביחד. כך כותב אחידו בספרו נחל אשכול. בספר המאור שבתורה, בביורים שלו לאיכו, הוא עומד על יסוד נפלא ביותר. במדרש רבו, במדבור רבי פרשת תתוו עוד י' ג', בשעה שהכניס שלמה את הארון למקדש, אמר, שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם. שהיו הפתחים שפלים, ואמר וינעשו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. אמרו השערים, מי הוא זה מלך הכבוד? למי שלמה המלך קורא מלך הכבוד? הם היו בטוחים שהוא קורא את זה לעצמו. מלך הכבוד, הנה אני בא, תפתחו. רצו השערים לרד עליו ולרצץ את ראשו, אומר המדרש. השערים רצו ליפול עליו ולרצץ את ראשו של שלמה המלך, כי הם חשבו ששלמה המלך קורא על עצמו ככה. אלמלא שאמר מיד השם צבקות ומלך הכבוד צלע, היו השערים נופלים עליו. אמר להם שלמה המלך, התגדלו שמלך הכבוד עליכם. מיד חלקו לו כבוד ונשאו עצמם, ונכנס הארון לבית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא לשערים, אתם חלקתם לי כבוד, חייכם שאני מחריב את ביתי, אין אדם שולט בכם. תדע, אומר המדרש, שכל כלי המקדש גלו לבבל, אבל שערי בית המקדש במקומם נגנזו. בית המקדש נחרב ליהי חרבות, אבל השערים נשארו ונבלעו במקומם. אותו דבר מופיע בתנא דאליהו רבה, פרק למד אות י' ג'. כך ראה אסף בנבואה, שיתבעו שערי ירושלים שנאמר טבעו בארץ שעריה, ורואה גם כן בנבואה שלעתיד יעלו השערים מן הארץ. מיד אמר אסף מזמור, מי שעתיד לבנות את ירושלים ולעלות את שעריה, הוא יעלה את קורח אבי אבא מן הקרקע. שואל הספר המאור שבתורה, מה הקשר? מה הקשר? כיוון שהשערים יעלו מן האדמה, גם קורח יעלה מן האדמה. אומר המאור שבתורה, פשט נהדר. השערים, למה נבלעו באדמה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם נתתם לי כבוד, לכן השערים נכנסו באדמה. אומר המאור שבתורה, אבל קורח גם נתן כבוד לארון. למה קורח נתן כבוד לארון? כי קורח מתואני ארון היה. ואם אתה רואה שהארון לא הרג אותו, למה? זה סימן שהוא לא השיח את דעתו רגע אחד מהארון.
אם אהרון לא חילה בו בגלל שהוא כל הזמן לא השיח דעתו מאהרון הקודש, סימן שגם הוא כיבד. אז זה מה שאסף עשה קל וחומר. אם השערים שנתנו פעם אחת כבוד לאהרון ותפתחו לכבודו של הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, כל בית המקדש ייחרב אבל השערים ייכנסו באדמה. קורח שנשא את אהרון על הכתפיים שלו על אחת כמה וכמה שעתיד לצאת מן האדמה. ביור נפלא של הספר המאור שבתורה על מגילת איכה. עם מה? אז מה אתה שואל, אם גם המפתחות יבואו? עם האושר שלא יבוא? טוב, נחכה ונראה. טוב, אלה הדברים שאומרים רבותינו. בא המהרש"ו הפני יהושע, המהרש"ו הפני יהושע והבן יהוידע. שואלים שאלה נפלאה ומתבקשת. לכאורה הוא אומר, כשעומד אבימי ליד המיטה של רבי אבאו בשעה שהוא יושן ומכבד את אבא שלו, הקדוש ברוך הוא רצה לתת לו הערה משמיים. והערה משמיים, אתה כאן עומד בכיבודה ועומד עם הכוס ככה ליד המיטה של אבא שלך וממתין שהוא יתעורר, ניתן לך הערה. מה הקדוש ברוך הוא נתן לו הערה? ביאור במזמור לאוסוף. במקום מזמור לאסף, קינה לאסף מבי אלי. מה מזמור לאסף? כרשי, כתוספות. שואלים המהרש"ו, הפני יהושע, הבן יהוידע, כולם את אותו שאלה. שייתן לו הקדוש ברוך הוא פירוש בבראשית ברא אלוקים את השמיים וסורס. תיתן לו פירוש בכבד את אביך ואת אמך. מה הוא נותן לו פירוש במזמור לאוסוף, אלוקים באו גויים בנחל עושךו? מה זה קשור לעניין הזה? אתה רוצה לתת לו שכר ומכבד את אבא שלו? תן לו פירוש בכבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. למה אריכוס יומי ושונים יש רק במצווה של כיבוד אב ואין במצווה של לבישת ציצית? תן לו הסבר בזה. מה אתה מסביר לו מזמור לאוסוף, קינה לאוסוף? ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לו הסבר במזמור לאוסוף, סימן שהמזמור לאוסוף הזה שייך לכיבוד אב. והשאלה, מה הקשר שיש בין כיבוד אב לבין המזמור לאוסוף? שאלה ששואלים כולם. אומר המהרש"ו, תירוץ ראשון, בשלמה לתוספות, שתוספות אומר שהדרשה הייתה שאסף הוא מהצאצאים של קורח, אז הוא אומר טוב מאוד. אסף הרי דרש את הדרשה הזאת כי הוא מהצאצאים של קורח. אם הוא הצאצאים של קורח, אז הוא דואל לכבוד הרבס שלו, לכבוד הסבא והסבתא שלו. אז לכן הקדוש ברוך הוא, היות ואבי מי מכבד את אבא שלו, הקדוש ברוך הוא גילה לו דרשה שכאן יבוא קורח ויצא מן האדמה כמו שאסף דאג לכבודו של הסבא. טוב מאוד. הבן יהוידע אומר פשוט מאוד, גם אליבא דרשי אומר אין שאלה. למה? אמנם רשי אומר מזמר לאוסוף, קינה לאוסוף מבי אלי, אבל הוא אומר פשט חדש נפלא. במדרש מופיע אותו דבר, אבל עם משל. משל למלך, אומר המדרש, שעשה חופה לבנו וצעירה וסעידה. היה מלך, בנה לבן שלו מקום יפה. אחרי זה הבן שלו יצא לתרבות רעה, מה עשה המלך? הלך ושבר את אותו מקום. ככה הקדוש ברוך הוא בנה את בית המקדש. כשעם ישראל יצא לתרבות רעה, הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש. אז במדרש אותו סיפור מופיע עם משל של מלך ובן. היות וכאן אבי מי כיבד את אבא שלו, אם אבי מי כיבד את אבא שלו, אז הקדוש ברוך הוא הראה לו פירוש במזמור לאוסוף, שמדבר על זה שהקדוש ברוך הוא בנה בניין עבור הבנים שלו, עבור עם ישראל, וכשעם ישראל לא התנהג כמו שצריך, אז האבא החריב את הבית. אז זה מראה לך גם כן עניין שקשור לאבא ובן. הפני יהושע הולך בקו אחר לגמרי, והוא מסביר שכל מה שקיבל עשיו אחיזה בבית המקדש זה בגלל שהוא היה מכבד את אבא שלו. ודברי חז"ל שמופיעים בפרשת השבוע, רב לכם סוב את ההר הזה, אומר המדרש, עדיין עד היום זכותו של עשיו קיימת. כך אומר המדרש רבה בפרשת השבוע. עשיו, היות והוא כיבד את אבא שלו, כמו שאומר המדרש, אמר רבי שמעון בן גמליאל, מדרש בפרשת השבוע, ספר דברים, אומר המדרש, אמר רבי שמעון בן גמליאל, אין כמוני בכיבוד אב. למה? אני מיוחד בכיבוד אב. אף על פי כן הוא אומר, אני משמש את אבא שלי בכלים צועים, באותו בגדים שאני בא מהעבודה, אני משמש את אבא שלי. שהייתי הולך בשוק, אותם בגדים. אבל עשיו לא עושה כן, אלא אותם כלים שהיה לובש ומשמש בהם את אביו היו מעולים. תדע לך שבשעה שהיה הולך לצוד היה שם את הבגדים אצל אמא שלו,
שההולך לכבד את אבא שלו הם לובש את הבגדים האלה. אומרים חזל כאן במדרש, באו ישראל והסתובבו את הר סעיר, אומר הקדוש ברוך הוא, רב לכם סוב את הר הזה. רצו ישראל לעשות מלחמה עם עשיו, הראו הקדוש ברוך הוא למוישה את אותו הר שאבות קבורים בו. אמר מוישה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אמור להם לישראל, אי אתם יכולים להזדבק לו עד עכשיו, מתבקש בו שכר הקיבוץ שכיבד את אלו שקבורים בהר הזה. מניין? ממה שקרינו בעניין, רב לכם סוב את ההר הזה. אומר הפני יהושע, תבין היטב, היות ועם ישראל היה להם עניין עם איסוב, ואיסוב היה מיוחד בכיבודה והם, לכן בשעה שאסף כיבד את אבא, בשעה שאבימי כיבד את אבא שלו רבי אבאו, גילה לו הקדוש ברוך הוא את הסוד של מזמור לאוסוף. מה פתאום איסף קיבל את הרשות להחריב את בית המקדש? בגלל שהיה איסוב היה מיוחד בכיבוד אב ואם. ושעה שהוא כיבד את אבא שלו, גילו לו את השכר העצום שהיה לאיסוב עד עצם היום הזה, שאיסף מצליח עד היום, היה לו זכות עצומה בכיבוד אב שהוא זכה להחריב את בית המקדש. אלה הדברים שכותב אותם הפני יהושע עם תוספת שהבאנו כאן במדרשי חז"ל. רבותיי, אני רוצה להיכנס לעוד סוגיה שעמדנו בה בשנה שעברה ממש בקצרה, ועל הסוגיה הזאת אנחנו רוצים לבנות מהלך חדש ביותר. אז לכן בהתחלה אל תיבהלו שאנחנו חוזרים על הדברים, אנחנו עושים את זה לתועלת, כי אני רוצה ללכת במהלך חדש לגמרי. ידוע לכולם, ישנה סוגיה ארוכה במסכת קידושין, הגמרא שם מדברת על נושא של כיבודיו. שואלת הגמרא במסכת קידושין בדף למד א', שואלת הגמרא, באו מיני מרב אולה עד איכן כיבוד אב ואם? אמר להם, צאו ראו מה עשה עובד כוכבים אחד באשקלון ודמה בנתינה שמו. פעם אחת ביקשו חכמים פרקמטיה ב-60 ריבו שכר, והמפתח מונח תחת מרשותיו של אביו ולא ציירו. אמר רב יהודה אמר שמואל, שאלו את רבי לזר, עד היכן כיבוד אב ואם? אמר להם, צאו וראו מה עשה עובד כוכבים אחד לאביו באשקלון ודמה בנתינה שמו. ביקשו חכמים לקנות אבנים לאפוד ב-60 ריבו שכר, ורב כהן המתני ב-80 ריבו שכר, והמפתח מונח מתחת לרשותיו של אביו ולא ציירו. לשנה אחרת נתן הקדוש ברוך הוא שכרו, שנולדה לו פרה אדומה בעדרו. נכנסו חכמים ישראל אצלו לקלוט אצלו, אמר להם, יודע אני בכם, שאם אני אבקש ממכם כל ממון שבעולם אתם נותנים לי, אינני מבקש ממכם אלא אותו ממון שהפסדתי בשביל כבוד אבא. גמרא מפורסמת מאוד נמצאת במסכת קידושין בדף למד א', אותו דבר תמצאו במדרש רבה בפרשת שבוע. רבותיי, הגמרא הזאת היא פלא מופלא, פשוט פלא מופלא, וההמשך של הגמרא עוד יותר פלא. הגמרא מביאה עוד סיפור על דמה בנתינה. אומרת הגמרא, פעם אחת היה לבוש דמה בנתינה סרקון של זהב, והיה יושב בן גדולי רומי, ובאה אמו וקראתו וטבחה לו על פרושו וירקה לו בפניו ולא החלימה. תארו לעצמכם, הדמה בנתינה הזה היה אחד מהחשובים במלכות רומא. מלכות רומא היה לה אחיזה בקיסריה. הוא הגיע אמא שלו לישיבת קבינט, הוא ישב עם בגד של אצולה, קראה לו את הבגד, הכניסה לו סתירה, ירקה לו בפנים, והוא לא החלימה. במקום לתפוס אותה, לזרוק אותה, אמר, מה פתאום? זאת אמא שלי, ירקה עליי, נתנה לי סתירות, קראה לי את הבגדים, בראבו. אין כמו דמה בנתינה בכיבוד אב ואם, משהו. הסיפור הראשון, אבא שלו ישן על מפתח. נו, הוא לא יראה את אבא שלו, יכל להרוויח 100,000 דולר, לא מיראה את אבא שלו. הסיפור השני, אמא משוגעת, והאמא המשוגעת הזאת הוא לא נגע בה. הוא גם כיבוד אב וגם כיבוד אם, משהו יוצא מן הכלל. רבותיי, הגמרא הזאת פלא מופלא. למה פלא מופלא? מחפשים חז"ל דוגמה לכיבוד אב ואם, מחפשים חז"ל דוגמה למישהו שמכבד את אבא שלו. אין להשיג בעם ישראל כיבוד אב ואם, לא בירושלים, לא בקריית ספר, לא בבני ברק, לא באשדוד, בשום מקום אין דוגמה לכיבוד אב ואם. מי דוגמה לכיבוד אב ואם? גוי אחד באשקלון שיודע לכבד את אבא שלו ואת אמא שלו. אין בעם ישראל דוגמאות לכיבוד אב ואם? אין דוגמה שצריכים להביא דוגמה עד היכן כיבוד אב ואם? מי הדוגמה? גוי באשקלון. אתה מביא דוגמה מגוי?
כל הדרך אין לך אפילו גוי אחד לרפואה. צריכים ללכת עד אשקלון, למצוא אחד שאמא שלו משוגעת ואבא שלו חורב כל הזמן. זה הדוגמה. אין לך משהו יותר טוב? שמה? ש? אז עד הרבה, בשביל מה אתה מביא את הסיפור הזה? בשביל מה אתה מביא את הסיפור? בשביל מה אתה מביא את הסיפור? אני אביא לך גוי אחד שהוא מאוד, מאוד ישר בענייני ממונות. מאוד ישר, קוראים לו מלך קציה. נו אז מה, אתה מביא רע, איך ידע מי ישר בענייני ממונות? מלך קציה באונולולו. ממתי אתה לומד? מה, אתה צריך ללמוד מאונולולו? חסר אנשים שפה נזרים על פרוטה קלה וכבחמורה? מה אתה צריך להביא לראיה מגויים? שאלה עצומה. רבותיי, בירושלמי, בירושלמי במסכת פאה, כתוב בירושלמי שיש עוד גוי אחד שמכבד את אבא שלו. מה הוא היה עושה? בכל מקום שאבא שלו היה יושב, אפילו על אבן, אומר הירושלמי בפאה פרק א', נוכרי אשקלוני היה, ואבן שישב עליו אביו לא ישב עליו מעולם. היה עוד גוי אחד באשקלון, איפה שאבא שלו ישב הוא לא התיישב. אין לך דוגמה כזאת בשום מקום. כל אלה שמכבדים את ההורים שלהם גרים באשקלון. חס וחלילה, באשדוד לא נפל מישהו. כולם באשקלון. טוב, אני לא רוצה להיכנס למה באשקלון, אבל צריך לדעת שבאשקלון היו גרים הפלישתים, ומי שרוצה לדעת מה זה פלישתים, יש רשי שמופיע בפרשת נויח, שהוא מביא שמהשידוך של כסלוחים ונפתוחים יצאו מהם פלישתים. אז אם אתם רוצים לדעת איזה תוצרת זה, מאיפה זה יוצא, תקראו שם ברשי, ואז תבינו גם למה הם עשו את זה. טוב, לא ניכנס את זה כי אנחנו נשתה מהנושא. כל אופן, זה מה שכתוב בחז"ל. רבותיי, פלא עצום. הגמרא בדף ב', למד א' עמוד ב', מביאה הגמרא. אומרת הגמרא, אתה יודע מי זה היה כיבוד אם? רבי טרפון אומרת הגמרא, האמא שלו כל פעם שרצתה לעלות למיטה, מה היה עושה? גחין וסליק לה. כל פעם שאמא שלו רצתה לעלות למיטה, מה היה עושה? מתכופף, והייתה מגיעה דרכו, הייתה עולה למיטה. מביא תוספות ירושלמי, אומר תוספות, שבשעה שפעם אחת נקרא לאמא שלו הסנדלים, אז מה הוא עשה? שאמא שלו לא צריך לדרוך על הרצפה. הוא נשכב על הרצפה והלך ברוורס, ואמא שלו דרכה לו על הידיים. איך ידע מכיבוד אב ואם? לא מאשק, לא מרבי טרפון. רבי טרפון שנשכב על הרצפה, כי אמא שלו תדרוך לו על הידיים? לא. איך ידע מכיבוד אב ואם? דמה בנתינה באשקלון. תראו משהו, דוגמה, עוד מעט יחלקו אותו ברבונים. דמה בנתינה. זה הדוגמה שלך, גוי באשקלון. רבותיי, אם חז"ל מביאים אותו, סימן שיש כאן משהו מיוחד בגוי הזה שנקרא דמה בנתינה. מתי הגיעו לדמה בנתינה? לדמה בנתינה הגיעו בשעה שחיפשו אבן לאפוד. נעבדה אבן לאפוד, אין שום חנות בדרך. מירושלים, קינג'ר שפינת יפו, אין חנות תכשיטים. מרכז כלל, אין חנות תכשיטים. איפה יש חנות תכשיטים? עד אשקלון אין סוחר תכשיטים. לא בבית שמש ולא בצומת הרטוב, בשום מקום אין חנויות תכשיטים. איפה? עד אשקלון. זה הסוחר תכשיטים היחידים שיש בארץ ישראל. ובוודאי שיש כאן אחד הסודות הנפלאים שאנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. בואו נתחיל שלב אחרי שלב בסייעתא דשמיא ונבין מה הולך כאן. רבותיי, התמיהה הגדולה היא, משום שחז"ל מלאים בסיפורים עצומים על כיבוד אב ואם, סיפורים על גבי סיפורים, אבל צריכים לקרוא אותם בחז"ל כדי להבין אותם. ניקח למשל דוגמה. אומרת הגמרא בסוכה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין, מיום שנבראתי ועד עתה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני יכול להוציא את כל העולם מן הדין, מיום שנבראתי ועד עתה. ואלמלא אלעזר בני אמי, מיום שנברא העולם ועד עתה. ואלמלא יותם בן עוזיהו עמנו, אם אני מצרף לבית דין הזה גם את יותם בן עוזיהו, נהיה שלושה, מיום שנברא העולם ועד עתה. מי זה יותם בן עוזיהו? אומר רש"י, יותם בן עוזיהו צדיק היה, ועניו משאר מלכים, וזכה בכיבוד אב, ועליו הכתוב אומר, בן יכבד אב, שכל הימים שהיה אביו מצורע, הוא היה שופט, לא נטל עליו כתר מלכות בחייו, וכל דינים שהיה דן היה אומר בשם אומרו. את מי מצרף רבי שמעון בר יוחאי לבית דין לפתור את כל העולם מן הדין, מיום שנברא עד סופו? מיום שנברא עד ימיהם, רבי שמעון בר יוחאי ובנו, עד סוף העולם. את מי? יותם בן עוזיהו. למה? כיבודיו.
אין לך דוגמה. דמה בנתינה זה הדוגמה שלך. דמה בנתינה יכול לפתור את כל העולם מן הדין, יותם בן עוזיהו פותר את כל העולם מן הדין. רבותיי, נביא עוד דוגמה אחת, גם כן לא מוכרת. בואו נראה דברי חז"ל. ישנם שתי גמרות בש"ס על אותו בן אדם. אומר רבי שמעון הצדיק, מעולם לא אכלתי נזר תנזיר תמה, אף פעם לא אכלתי בשר של נזיר תמה, חוץ מאדם אחד שבא אליי מן הדרום, יפה עיניים וטוב רואי, וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. אמרתי לו, בני, מה ראית לשחט שערך זה הנאה? אמר לי, רואה הייתי לאבא בעירי, והלכתי לשוב מים מן המעיין, ונסתכלתי בבבואה שלי, ופחז על היצרי, וביקש לתורדני מן העולם. אמרתי לו, ריקה, מפני מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך, שסופך להיות רימה ותולעה? העבודה אני נשבע שאגלחך על השמיים. עמדתי ונשקתי על ראשו ואמרתי לו, כמותך ירבו נודרי נזירות בישראל. בא מהרשו ושואל שלוש שאלות נפלאות. מעשה בנזיר אחד מן הדרום, מה אכפת לך איפה הוא גר, בדרום או בצפון? מעשה בנזיר אחד, מה אכפת לך מי זה? נזיר מן הדרום. חוץ מזה הוא אומר, רואה הייתי לאבא בעירי. מה זה משנה של מי היית רואה? אתה רוצה לספר שהגעת לנהר והסתכלת וראית שאתה יפה ויש לך שערות יפות והוא ביקש להטריד לך מן העולם, מה אתה מספר לי את כל הסיפורים? תגיד, הלכתי לבאר וראיתי את הצורה שלי והשטן ניסה להטריד אותי, מה אתה מספר סיפורים? הייתי רואה לאבא בעירי, למה זה משנה? היית רואה של אבא שלך או של חבר שלך או של השוויגר שלך? מה זה משנה מי? היית רואה? לא רק רואה, הייתי רואה לאבא בעירי, לא סתם אבא, בעיר שלי. אז מה קרה? בעיר שלך, בכפר, במושב, היית רואה? המטרה היא שהשטן ניסה להטריד אותו, אז מה זה נפקא מינה, איפה הוא היה? אומר המהרש"ו, בא אותו נזיר מן הדרום ואומר לך, רבלה, אני מן הדרום. חז"ל אומרים, הרוצה להחכים ידרים, הרוצה להעשיר יצפין, וסימנך מנורה בדרום. נו, אומר, אני חכם מן הדרום, אני לא יהודי פשוט, אני יהודי ברוך השם מלא בתורה ויראת שמיים, אני ברוך השם יהודי תלמיד חכם מופלג. הגעתי לאבא שלי לביקור, אבא שלי אומר לי, מוישה, טוב שבאת. מה קרה אבא, מה טוב שבאתי? אומר, אל תשאל, יש לי דרוזי אחד שלוקח את הכבשים כל יום לטיול בשדה, נותן להם לאכול, נותן להם לשתות, מחזיר. בבוקר הוא צלצל שהוא חולה, לא מרגיש טוב, הכבשים היום לא הוציאו אותם לטיול. תעשה טובה, אומר, קח את הכבשים, אתה ראשי ויש לך אלף בחורים, תעשה טובה, קח גם את הכבשים לטיול, קח אותם טיול, תיתן להם לאכול במרעה, תיתן להם לשתות. מילא תגיד, זה היה באיזה מושב ביטחה בדרום, נו, מושב שרשור, אני מבין, אף אחד לא רואה, אף אחד לא יודע, זה בעיר שלי, כולם מכירים. תארת בך ראש אישי והולך עם פרק, עם אמבורג ועם כבשים, הלו, אודרו, לכו. תארו לעצמכם עוד שיש שם צלם בסביבה. נו, תארת בך וכל העיתונים, ראש ישיבה זה וזה, ברוך השם, רואה כבשים לעת מצו. נו, זה מה שחסר לו עוד. הוא בא לבבואה, בא אליו, אומר השטן, תגיד, מה קרה לך? אתה ראש אישי וכזה חשוב, הולך לראות את הצאן של אבא שלך? מה, חסר דרוזים באזור? לך תיקח אחד, איזה ערבי אחד פה, ברחוב השומר יש לך מלא כאלה שחורים. קח אחד, תשים אותו על הטנדר. שיהיה לך את הכבשים, מה אתה קרא לך? אתה הולך לראות כבשים? זה מתאים לראש ישיבה? אמרתי לו, אתה רוצה להטריד אותי מן העולם? מצוות כיבודיו יש להבטחה של הקדוש ברוך הוא וערכת יומים. אתה רוצה לעקור אותי מן העולם? רואים מכאן מה אנשים עושים בשביל כיבודיו? משפילים את עצמם בשביל כיבודיו. מחפשים דוגמה של כיבודיו. מי הדוגמה? דמה בנתינה באשקלון. אין יהודים שאתה יכול להביא דוגמה. אחד באשקלון שאבא שלו יושן כל הזמן ואמא שלו משוגעת. זה הדוגמה שחז"ל מצאו. רבותיי, אני לא אכנס לסוגיה הלכתית. מה קורה על פי הלוכה בשולחון ערוך? אבא יהודי שיושן מתחת לכרית ויש שם מפתח של כספת ובאים לקנות יהלום ב$100,000, מאירים את אבא או לא מאירים את אבא? בוודאי שכן. אבא יכעס אם לא תעיר אותו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז כולם יודעים את התשובה? בטח. מה?
לא להעיר את אבא על עסקה של 100,000 דולר? 10% רווח, 10,000 דולר. אומר אבא, תעיר אותי, כך תעשה קופה, כך 10,000 דולר, שים אותי ברמדה לשלושה ימים, אני אשן רצוף. מה הבעיה? אז מה הסיפור? אתה מביא ראיה מדמה בנתינה שהוא לא עיר את אבא שלו. ההלכה היא לא ככה. אתה מביא ראיה מגוי שההלכה לא כמו זה, אז מה הראיה? אתה מביא דבר ראיה מגוי, אין לך יהודי בנמצא, ואתה מביא ראיה מגוי שההלכה לא כמותו, אז מה אתה מביא ראיה? מה? מי פחד? ולכן מה? אז אסור להעיר אותו. הוא פחד שאבא שלו יהרוג אותו. נו, אז מה אתה מביא ממנו ראיה? אז עד רבה, אז אין ראיה. טוב, רבותיי, אני רוצה לעמוד על הנקודה וללכת לקו חדש. רבותינו שמים לב שהגויים מיוחדים בכיבוד אב. תשימו לב, אומר רבי שמעון בן גמליאל, אין כמוני בכיבוד אב, אבל לאיסוף עוד לא הגעתי. אני אומר, עם אותם בגדים שאני בא מן השוק אני נכנס לאבא שלי, אבל איסוף מחליף בגדים, הולך לצוד, אבל שהוא הולך לצוד את בגדי החמודות הוא משאיר בבית, כי זה הולך לבקר את אבא שלו. יש לו בגד מיוחד לכיבוד אב. מדובר גם כשאבא שלו עיוור, ואבא שלו לא יודע עם איזה בגד הוא בא, אם הוא בא עם טרנינג, או בא עם חליפה, או בא עם שטריימל, הוא לא יודע. אבל עשיו אומר מצווה, כיבוד אב, בגד חדש. כיבוד הורים, דמה בנתינה, מאשקלון, מה זה? רווח של 100,000 דולר, ויתן על ההפסד, הוא אומר 60 ריבו, רב קנה אומר 80 ריבו, הוא לא מעיר את אבא שלו. אם המשוגעת קרא לו את הבגדים, לא אומר לו מילה. אשקלון, יש אבא אחד, איפה שאבא התיישב, הוא לא יושב יותר. משהו, בכיבוד אב ספציאליסטים. שואלים רבותינו, תגידו, למה הגויים כל הזמן מכבדים הורים? מה יש להם בכיבוד הורים? אומר המהר"ל בחידושי האגדות בקידושין, אומר המהר"ל יסוד נפלא, ידוע לכולם שאבידס רבוי ואבידס אוביל, אבידת רבו קודמת. למה? אומרת הגמרא, כי אביו מביאו לחיי העולם הזה ורבו מביאו לחיי העולם הבא. נו, אז אבידת רבו קודמת. שמעתי פעם דבר יפה מהגאון הצדיק רבי יעקב גלינסקי. הוא אמר נפלא, דבר נפלא ביותר. יכול להיות שסיפרתי את זה פה, אני לא זוכר. הוא אומר שהוא הגיע פעם לחתונה. חתונה, אומר, כל המזרח היה מלא רבנים. זה איזה נדיב אחד, נותן הרבה כסף לישיבות. אז כל הראשי ישיבות באו לכבד אותו. יהודי שמחזיק תורה, אומר, הראשי ישיבות שמה, כל המזרח הזה, אומר, היה בטח ראש ישיבה של 15,000 בחורים. זה 300 וזה 200 וזה 500, כולם יכיבדו אותו, באו מכל קצוות תבל לכבד אותו. הוא אומר, העלו אותי למזרח, שמו אותי לא פחות ולא יותר ליד רופא. כל המזרח רבנים ורופא לידי. אני שואל אותו, היי מיסטר, מה אתה עושה פה? הוא אומר, I am the doctor from the בעל השמחה. אני הרופא של בעל השמחה. הוא אומר, אני מבין, אבל מה אתה עושה פה במזרח? הוא אומר, פה יושבים רק רבנים, ראשי ישיבות, מה אתה עושה פה? אומר, מה אני יודע? הגעתי לחתונה, אמרתי, מסל טוב, לקח אותי בעל השמחה, העלה אותי למזרח, אמר, אתה שפה, אז אני יושב פה. כמו תרנגול בבני אדם. מה? רופא יושב ליד כל המזרח, כולם 70 שנות תורה, 80 שנות תורה, היה שם 2,500 שנות תורה במזרח הזה. והוא מגיע דוקטור אחד, מה הוא עושה פה? אומר רבי יעקב גלינסקי, כל השמחה חשבתי, מה זה? מה שמו אותו פה? סתם, תוריד אותו לעם, שישב ליד אנשים שיש להם מה לדבר, מה תקע אותו פה כל הזמן? הוא אומר, באמצע החתונה עלה לי רעיון. הרי המשנה אומרת, שאבידת רבו קודמת, כי מביאתו לחיי העולם הבא. הוא אומר, בעל השמחה הלך ושם במזרח את כל אלה שמביאים אנשים לחיי העולם הבא. ראשי ישיבות מביאים לחיי העולם הבא, וגם הרופאים מביאים לחיי העולם הבא. אומר, הרופאים גם שולחים את כולם לעולם הבא. אומר, אז זהו, לכן הוא שם אותו פה לידינו, כי הוא גם כן שולח את כולם לעולם הבא. טוב, רק בדרך הצחוס. נשאלת השאלה, מפני מה אומות העולם מייקרים כיבוד אב? מה יש להם עם כיבוד אב? אומר המהר"ל בחידושי האגדות דבר נפלא, דע לך שאומות העולם מייקרים את ענייני העולם הזה, זה הדבר שמכבדים אותו. למה? כי עיקר חייהם זה אוי לא מה זה, אין להם שום דבר עם אוי לא מה בה. אז מה הם מכבדים? את אבא שהביא אותם לחיי העולם הזה. אבל עם ישראל מייקרים את האבא
כביאם לחיי העולם הזה, אבל דרך העולם הזה מגיעים לחיי העולם הבא, כי התכלית היא עולם הבא. כשהיו יעקב ועשיו ברחם, אומר התנא ואליהו רבה, הם חילקו ביניהם את העולם הזה ואל העולם הבא. אמר עשיו, אני לוקח, אוי לו, מה זה? אתה תיקח את העולם הבא. יוצא שכל המהות של החלוקה, אומות העולם זה עולם הזה. והיות וכל העולם זה עולם הזה, אז הם מכבדים את האבא שהביא אותם לחיי העולם הזה. כי כל המהות שלהם זה אוי לו מה זה, אומר המהר"ל, לכן הם מכבדים את האבא שהוא בן אוי לו מה זה. בא הספר אמונת איתך, ואומר יסוד נפלא ביותר, שימו לב. אותו סטרא אחרא שמשפיע עלינו שלא לקיים מצוות כיבוד אב, כיוון שהוא יודע מה חשיבות המצווה הזאת, והוא משפיע עלינו שלא לכבד את האבא, אותו סטרא אחרא משפיע על הגוי כן לקיים את כיבוד אב. למה? תשובה פשוטה ביותר. כי מידת הכיבוד אב של גוי מקטרגת על מידת כיבוד אב של יהודי. ויות והסטרא אחרא רוצה לקטרג על עם ישראל, אז הוא מסית את הגויים שלא יכבדו הורים. מה הקשר? הוא מסית את הגויים כן לכבד הורים. אומר הספר אמונת איתך יסוד נפלא, שימו לב. לגויים יש טענה לקדוש ברוך הוא. מה הטענה? למה עם ישראל נחשבים כבנים אתם להשם אלוקיכם? למה עם ישראל נחשבים כבונים ואנחנו לא נחשבים כבנים? אנחנו נחשבים כעבדים. למה הם נחשבים כבנים אתם להשם אלוקיכם? תראו את התפילה מה הם אומרים. קודם כל הם אומרים אבינו, אחרי זה הם אומרים מלכנו. קודם כל זה אבא. ואנחנו לא נחשבים כבנים. מה השתננו מהם? כך שואלים אומות העולם. מה התשובה לכך? באים אומות העולם וטוענים לקדוש ברוך הוא, תראה את עם ישראל שנקראים בנים שלך ולא מכבדים אותך. הראיה שאתה אומר על ידי הנביא מלאכי, אם אב אני, היה כבודי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אבא שלכם, איפה הכבוד? אומרים אומות העולם, ריבונו של עולם, תראה, בוא תראה איך הגויים מכבדים הורים, תראה דמה בנתינה. לא מאיר את אבא שלו בשביל כיבוד אב. בוא ותראה את הגוי באשקלון, לא יושב על מקום. החלים אותו, פגע בו, נתנה לו סתירה, ירקה לו בפניו, קרא לו את הבגדים, הוא לא ידבר מילה. ריבונו של עולם, אם תקרא לנו בנים, אם אנחנו נהיה בנים שלך, אתה תראה איזה כבוד אנחנו ניתן לך. כל הטענה של אומות העולם, כדי להוציא את עם ישראל מבחינה של בנים. רבותיי, אני רוצה לסגור את הנושא, אבל כדי לסגור את הנושא, אנחנו צריכים ללכת לנושא נוסף. אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא איבד את האבן של בניומין והקדוש ברוך הוא שלח אותם לבית של דמה בנתינה, יש לזה סיבה. הקדוש ברוך הוא יכל לאבד את האבן של ראובן, את האבן של שבט שמעון. הקדוש ברוך הוא איבד איזה אבן? הוא איבד את האבן של בניומין ושלח אותם לאשקלון. עד אשקלון לא מצאו אבן שנקראת יושפה. אין אבן כזאת להשיג. מה קרה? רבותיי, כדי להבין מה הולך כאן, אני רוצה ללכת לנושא אחר, שבעזרת השם בסופו נחזור בחזרה לנושא שדיברנו. תשימו לב, הולכים לנושא אחר לגמרי. ישנו ספר שנקרא ספר יצירה. כולנו מכירים את הספר הזה, ספר שנכתב על ידי אברהם אבינו, ומאוד כל משנה שם צריכים לעמול קשה כדי להבין מה כתוב שם. אני מקריא משנה בפרק ה', אומרת המשנה בספר יצירה, פרק ה' משנה ת', המליך אות ת' בשמיעה וקשר לו כתר וצר בהם אריה בעולם ואב בשנה. פשוט, מאוד מובן, מאוד קל, אפשר לעבור למשנה הבאה. טוב, כמובן שכל אחד קורא את זה מבין שאין לנו יד ברגל, מה זה המליך את האות ת' בשמיעה, איך ת' מגיע לשמיעה, מה פירוש הדבר? שהוא קשר לו כתר, מה זה צר בהם אריה, צר בהם אריה בעולם ואב בשנה? אז אם אתה רוצה, מה שנקרא, בקצרה, חודש אב, אתה יודע, זה החודש שאנחנו נמצאים בו. מה הקשר של אריה? כי המזל של החודש הזה הוא מזל אריה. מה הקשר לשמיעה? אתה גם יכול להבין. למה? כי המזל של החודש הזה הוא שמיעה, ומי שמכוון את הכוונות של כוונת הראש חודש, מי שיודע מה זה, תסתכלו בסוף הסידורים, יש ברוב הסידורים היום
בתפילת ראש חודש בסוף, לפני ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים, בכל שם מימות החודשים יש כוונה מיוחדת. הכוונה של החודש הזה, חודש אב, הכוונה שלו היא ה' ו' י' ה'. זה הכוונה של החודש. הוויה, זה השם של החודש. מאיפה הוא יוצא הפסוק הזה? היוצא מהפסוק הסקט ושמע ישראל היום. אז אם זה יוצא הכוונה מהסקט ושמע ישראל היום, אתה מבין מה פירוש הדבר? המליך את האות ת' בשמיעה, כי ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בחודש הזה היא יוצאת מהפסוק שנקרא הסקט ושמע ישראל היום. טוב, מה עושים עם זה? צריך לדעת מה לעשות עם זה, אבל זה לא השיעור שלנו היום בשביל להתעסק. צריך לדעת עוד דבר, שהאות ת' היא אות האמת, אבל בוא לא נסתבך עכשיו, אנחנו רוצים להוציא מכאן יסוד. כפשוטם של דברים, היום המקודש ביותר בחודש הזה, אף על פי שבשבוע הבא, ביום חמישי בלילה, בעזרת השם, יהיה ליל ט"ו באב, ולכאורה ליל ט"ו באב זה הלילה הגדול ביותר, כיוון שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, אבל זה מדרבונון. רבונון אחו וקבעו את ט"ו באב כיום גדול. יום הכיפורים הוא מדאורייתא. לכתחילה, אילו היינו זוכים ולא היינו חוטאים בעגל, היינו עכשיו נמצאים 20 שעות לפני כניסת יום הכיפורים. דברי מדרש שמופיע בפרשת פנחס, ביקי שהקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מויד. הקדוש ברוך הוא רצה לצאת בכל חודש מחודשי הקיץ חג. איזה חג? בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון חג השבועות, בתמוז יום הזיכרון, 17 בתמוז זה אמור להיות יום הזיכרון, אומר אהרון הכהן, חג להשם מחר, בתשעה באב יום הכיפורים, סוכות באלול, ובתשרי חג אחד שמיני עצרת. אומר המדרש, כיוון שחטאו בעגל, ניתחו כל המועדים לתשרי. יום הזיכרון באלף, יום הכיפורים ביוד, אחרי זה בתתוו יש לך סוכות, ובחבט יש לך שמיני עצרת. אלה החגים. הראיה, אומר המדרש, מביא אותו הזרע ברך, מופיע באיכו רבו, בפסיכי יוד א'. אילו זכיתם, אומר המדרש רבי, הייתם קוראים בתורה כי ביום הזה יכפר עליכם. עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים בתורה, תומעתה, אתם קוראים תומעתה בשוליה. אילו זכיתם, הייתם קוראים בתורה, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו, עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים בתורה חטא חטא ירושלים. שואל הזרע ברך, מה הקשר? מה הקשר? אילו זכיתם, הייתם קוראים בתורה, בסקוטות ובסוכות תשבו שבעת ימים. עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים תומתה בשוליה. לא אומר המדרש. אילו זכיתם, היום הזה היה יום כיפור, והייתם קוראים בבית המקדש, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. עכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים תומתה בשוליה. כי היום היה צריך להיות יום כיפור. הראיה, איזה תענית מהתעניות מדי רבנן היא החמורה ביותר? איזה תענית? עשרה בטבת. למה? שיטת האבודרחם, נאמר על עשרה בטבת, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים. שיטת האבודרחם, שאם התענית הזאת נופלת בשבת, מתענים בה בשבת. היא לא נופלת בשבת היום, אבל היא נופלת ביום שישי, ומתענים בשבת. 17 בתמוז חל בשבת, נתחל לראשון. 9 באב חל בשבת, נתחל לראשון. 10 בטבת חל ביום שישי, מתענים ביום שישי. למה? כי נאמר בעצם היום הזה, ביום הכיפורים ובעשרה בטבת. אם ככה, מבחינת החומרה, 10 בטבת הוא החמור. כל חומרי יום הכיפורים נמצאים בתשעה באב. למה? כי במקור יום הכיפורים היה אמור להיות בתשעה באב, אז כל חומרי יום הכיפורים נמצאים בתשעה באב, אז כל חמשת העינויים של יום הכיפורים נמצאים בתשעה באב. אם אלה פני הדברים, המליך את האות ת', כי הת' הוא היום שבו נקבע יום הכיפורים במקור. אומר הזרע ברך, רבי יוחנן אומר, אם אני הייתי בזמן שבו קבעו את התענית, הייתי קובע את התענית ביוד. למה? כי עיקר שריפת בית המקדש היה ביוד, אז למה קבעו אותו בתת? כי הולכים אחרי ההתחלה. אומר הזרע ברך, רבי יוחנן גם רצה להשיג
שכמו שיום הכיפורים נדחה ליוד בתשרי, הוא עבר מתשעה באב ליוד בתשרי, ככה יהיה מקבילה שלו ביוד באב. אלה הדברים שכותבים הזרע ברך בביור הדברים. רבותיי, בתת בחודש תשעה באב זה היום שמכוון כנגד לב אחד בתורה. כותב הזוהר בפרשת וישלח, הקדוש ברוך הוא נתן לנו רמ"ח מצוות עשה ושס"ה מצוות לא תעשה. בשס"ה מצוות לא תעשה ורמ"ח מצוות עשה שקולות כנגד רמ"ח מצוות עשה, כנגד רמ"ח איברים שבאדם ושס"ה גידים שבאדם. אומר הזוהר, היום בשנה שהוא כנגד הגיד בגוף האדם שנקרא גיד אנשה הוא תשעה באב, וכל האוכל בתשעה באב כאילו אכל גיד אנשה, דברי זוהר בפרשת וישלח. רבותיי, מה הקשר? דרך אגב, סתם כידיעה, המצווה התשיעית שנכתבה ונתקבלה בעולם הייתה גיד אנשה. כותב רבנו בחיה בפרשת סיטרוי, שש מצוות נצטווה האדם הראשון, נוח הוסיף עליו עוד אחד עבר מן החי, אברהם אבינו ברית מילה, ויעקב אבינו גיד אנשה. אז זה גם המצווה התשיעית שהיא כנגד יום התשיעי בתשעה באב. רבותיי, בואו נלך הלאה. בא החתם סופר בדרשה בספר דבורים ואומר דבר נפלא ביותר. דע לך שברגע שיעקב אבינו ברח מבית לבן, היה זה בערב ראש חודש אב, הוא ברח מבית לבן, ובמשך שישה ימים הוא ברח עד שהשיג אותו לבן ביום וב בלילה ערב זין באב. אז נגלה אליו המלאך ואומר ללבן, ישמר לך, אוי ואבוי לך אם תדבר עם יעקב מטוב ועד רע. ביום זין באב קראת יעקב אבינו ברית עם לבן, כותב החתם סופר, והכניס קליפה בקדושה. הראיה שנכתיבה בתורה נכתבו שתי מילים, יגר סעדותה, מילים בארמית. כותב החתם סופר, והיות ויעקב קראת איתו ברית, קיבל לבן אחיזה של הקליפה בקדושה. הראיה, מתי נכנסו הנוכרים לתוך בית המקדש? הם נכנסו ביום זין באב, אומרת הגמרא, בזין וחט אכלו שתו וקלקלו, וביום תת הציתו אש בבית המקדש. אומר החתם סופר, כל זה היה בזין. ביום חט באב שלח יעקב אבינו דורונות לעשיו, הוא שלח לו דורונות מה שהתורה מביאה בתחילת פרשת וישלח, שלח לו דורונות, ובליל תשעה באב נפגש יעקב אבינו עם שרו של עשיו, ובליל תשעה באב לקח שרו של עשיו ונתן לו מכה בגיד אנשה. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד אנשה היה בליל תשעה באב. אומר הזוהר, הגיד שמכוון כנגד תשעה באב הוא גיד אנשה. למה? כי המלאך שרו של עשיו נתן מכה ליעקב אבינו, מתי זה היה? זה היה בליל תשעה באב. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד אנשה. אומר השלה הקדוש במסכת תענית, אתה יודע מתי בני ישראל לא אוכלים? יש ארבע ימים בשנה שהם לא אוכלים. איזה ימים? על כן לא יאכלו בני ישראל בעת וגיד. עת, הוא אומר ראשי תיבות, אב תשע, תשעה באב. גיד ראשי תיבות, הוא אומר ג', זה ג' בתשרי צום גדליה, י' זה עשרה בטבת, וגיד הוא אומר ג' י' וד' ביחד זה 17, 17 בתמוז. מתי בני ישראל לא אוכלים? בעת גיד אנשה. הכל בא מאיפה? מהמכה שהכניס שרו של עשיו ליעקב אבינו בגיד. רבותיי, אם אלה פני הדברים, בואו נשים לב. כותב השלה הקדוש, אין לי את הזמן להקריא את כל השלה, מי שירצה יעיין שם בפנים דברים נפלאים ביותר, אנחנו רוצים ממש לקחת על קצה המזלג. כותב השלה הקדוש, דע לך שבמאבק שנאבק יעקב אבינו עם שרו של עשיו, הצליח שרו של עשיו לתפוס אחיזה ביעקב אבינו בשני דברים, ועל זה צעק יעקב אבינו וי אבק, שנאמר ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אומר רש"י, דעה אחת ויאבק מלשון ויחבק, דבר שני אומר רש"י ויאבק מלשון אבק, העלה אבק עד השמיים. כותב השלה הקדוש, צעק יעקב אבינו פעמיים וי אבק, אבק אחד על זה שהוא הצליח להכניס בעם ישראל חטא של אבוי דזורה, וחטא העגל בגימטריה עגל 103,
ואבק בגימטריה 103, אומר שלה הקדוש. הצעקה השנייה שהוא צעק, ויאבק, וי הצליח להכניס בעם ישראל אבק לשון הרע. אומר השלה הקדוש, אבק בגימטריה ראשי תיבות, הקמצא בר קמצא חרבה ירושלים. האבק הזה שהצליח שרו של עשיו להכניס ליעקב אבינו, הקמצא בר קמצא חרבה ירושלים, זה מה שהוא הצליח לעשות. רבותיי, אם אלה פני הדברים, נוכל להבין יסוד נפלא ביותר. אומרים לנו חז"ל, דע לך שבית המקדש הראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מתי זה התחיל? ב-17 בתמוז. ב-17 בתמוז היה התחלה של חטא העגל שהביא את העבודה זרה אל העולם. זה אבק הצעקה הראשונה שצעק יעקב אבינו, הצליח לגעת בגיד הנשה ולהכניס בנו את היצרורה של עבודה זרה. מתי זה היה? ב-17 בתמוז. אבל הבית השני חרב בגלל שנאת חינם. ממה זה? כותב החופץ חיים, אותו דבר כותב השלו. ממה זה התחיל? זה התחיל מלשון הרע. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא. באים רבותינו והם מלמדים אותנו יסוד נפלא ביותר. חטא שנאת חינם התחיל בלילה הזה שבא שרו של עשיו והכניס מכה ברגלו של יעקב אבינו. על זה צועק יעקב אבינו, וי אבק, הצליח להכניס בנו אבק לשון הרע, אבק ראשי תיבות הקמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. כותב הזוהר הקדוש, וברגע שעם ישראל התחילו שנאת חינם ביניהם, התעורר מחדש חטא מכירת יוסף. עשיו זה המהות של שונא, אומר השלה הקדוש. למה? והיה בית יעקב לאש ובית יוסף לאהבה ובית עשיו לקש. מה זה קש בגימטריה? אומר השלה הקדוש, קש בגימטריה זה קנאה ושנאה. הצליח שרו של עשיו להכניס מכה ליעקב אבינו. במה? שהוא הכניס בעם ישראל את המושג של קנאה ושנאה. המיסה הזאת היה אצל שבטי קה. במלחמה של יעקב עם שרו של עשיו, הצליח להחדיר בעם ישראל קנאה ושנאה. מיד אחרי זה בא פרשת וישב, ויקנאו בו אחיו, וישנאו אותו. הכל מאיפה בא? הכל בא מאותו מאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו. רבותיי, עוד נקודה אחת, ובזה אפשר להמשיך עם זה שעה, אבל ממש על קצה המזלג. רבותינו אומרים לנו, כל כפרת יום הכיפורים נמצאת בנחלתו של בנימין. מדבר על זה המשך חוכמה בפרשס אחרי מויס, ודיברנו על זה בעבר, אני לא רוצה לחזור על הדברים. למה כפרת יום הכיפורים נמצאת בנחלתו של בנימין? אומרים חז"ל, מבאר המשך חוכמה בפרשס אחרי מויס, כי בנימין היה היחידי שלא היה שותף למכירת יוסף. אומר הקדוש ברוך הוא, ביום הכיפורים צלמה צריך לכפר. צריך לכפר על שני שורשי אבונות. שורש האבון שבין אדם לחברו זה מכירת יוסף, ושורש האבון של חטא העגל, של בן אדם למוקי מתחיל בחטא העגל. מה אנחנו אומרים ביום הכיפורים? כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. סלחן לישראל זה חטא העגל, ומחלן לשבטי ישורון חטא מכירת יוסף. אומר המשך חוכמה, למחפר על עם ישראל בשום נחלה לו, לא אצל יהודו, רק אצל בנימין. למה? כי הוא היחידי שלא היה שותף למחירה. דברי המשך חוכמה בפרשס אחרי מויס. בא המשך חוכמה בפרשס תצווה ואומר דבר נפלא, דע לך, היות ובנימין זכה שבית המקדש בחלקו קודש הקודשים, זכה בנימין שגם המקום הזה שנקרא קודש הקודשים נבנה בחלקו, משום שהוא הילד היחיד, אומר המשך חוכמה, שלא פגע באבא שלו. כל שבטי קה פגעו באבא שלהם. אומר המשך חוכמה, למה? כיוון שכולם היו שותפים לחטא מכירת יוסף. וגם יוסף עצמו, אומר המשך חוכמה, היה במצרים ולא שלח לאבא שלו מכתב, אבא אני במצרים, אל תדאג, אל תחפש אותי. היחידי שלא פגע בכיבודיו היה בנימין. רבותיי, יש גמרא נפלאה ביותר, שבלי נדר פעם נעמוד עליה, גמרא ששווה שיעור שלם. אומרת הגמרא בברוכס דף ג', אומר רבי יויסי, אוטוטוט מתחילים דף היומי, זה ההתחלה. אומר רבי יוסף, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים.
להתפלל. בא אליהו הנביא זכור לטוב ושמר לי על הפתח עד שסיימתי פעילתי. הוא נתן לו שם שלוש הערות, לא ניכנס לזה. אמר לו אליהו הנביא, מה קול שמעת בחורבה? אמר לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת, אוי להם לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגלתים לבין האומות. זה בת קול שמנהמת כיונה. מה היא אומרת? אוי להם לבנים שעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי. בהמשך שם כתוב, אוי לו לאב שהבנים גלו מעל שולחן אביהם. רבותיי, על מה בת קול מקיימת כיונה? מה היא אומרת? אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. אוי לו לאב שהבנים גלו. כל היונה שמנהמת זה דבר אחד. האבא נפרד מהילדים, הוא גירש את הילדים מהבית. יוצא שהדבר הכי חמור בחורבן זה לא שאין בית המקדש, אלא זה שהאבא גירש את הילדים מהשולחן. אין לאבא ולילדים קשר, הם ישבו ליד השולחן של האבא. רבותיי, לומדים מכאן רבותינו יסוד נפלא ביותר. בנימין היה היחיד שלא פגע באבא שלו. לכן אומר המשכוך מזכה שבית המקדש, קודש הקודשים, יהיה בחלקו. אי אפשר שבנים יבואו לבקש סליחה מאבא במקום שנבנה של חלק של בנים שפוגעים באבא. אתה בא לבקש מחילה מאבא, במה? בחלק של מישהו שפגע באבא שלו. איך אתה יכול לעשות את זה? אומר המשכוך, מכפרה יכולה להיות רק במקום שהבן אדם הזה לא פגע באבא שלו. מי היחידי שלא פגע באבא? היחידי שלא באבא זה בנימין. אם ככה אומר המשכוך, מרבותיי, כשעם ישראל התנהג שלא בסדר עם אבינו שבשמיים, עם ישראל פגע בקדוש ברוך הוא באבא. לפני שהאבא מחריב את הבית ומגרש את הילדים מבית המקדש, ואחרי זה הבת קול מנהמת, אוי להם לבנים שגלו, רוצה האבא לעורר את הבנים, תתעוררו לפני שאני מגרש אתכם. איך הוא יאותת להם? איך הוא יגיד להם, רבותיי, אתם פוגעים באבא? לוקח הקדוש ברוך הוא את האבן של בנימין ומאבד אותה. כולם עושים חשבון נפש, למה של בנימין? בנימין שלא פגע באבא, דווקא האבן הזאת נעלמת? מה התשובה? דווקא האבן הזאת, למה? כי בנימין כיבד את האבא, ואתם לא מכבדים את האבא. לכן דווקא האבן הזאת נאבדת, כדי שתתעוררו, תחפשו, תחזרו בתשובה, תכבדו את האבא. עם ישראל לא מבין את הרמז, הולכים לחפש אבנים. אין אבנים להשיג בירושלים? אין אבנים להשיג בבאר שבע? אין אבנים להשיג בחברון? צריכים ללכת לאשקלון. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, לכו לכו לבית של הגוי הזה. הגוי הזה שאמא שלו משוגעת, מרביצה לו, יורקת עליו, קורעת לו את הבגדים, הוא לא מחלים. לכו לבית של הגוי הזה, שאבא שלו יושן על מפתח, הוא לא מאיר אותו. תלמדו מה זה כיבודיו. מזה תגיעו להכרה, לכבד את האבא שבשמיים, לפני שאני זורק אתכם מבית המקדש. יוצא שכל העניין של חורבן הבית בנוי על כיבודיו ההם, בנוי על היסוד של כיבודיו. לכן אומר לנו ספר יצירה, מהחודש הזה שנחרב בית המקדש, איך קוראים לו? החודש הזה קוראים לו חודש אב. שנבין שפגענו באבא, פגענו בקדוש ברוך הוא, לפני שהוא זורק אותנו, את הבנים הוא זורק מהבית. תיזהרו בכבודו של אבא. זה מה שהקדוש ברוך הוא מזהיר, אוי לו לאב שיגלה את בניו. רבותיי, מי בעל הממרה שיתחדש לו החידוש? אומר רבי אבהו ביחד עם אבימי. אב נמצא גם ברבי אבהו ואב נמצא גם באבימי. כל הסוגיה של מזמור לאוסוף, מה מזמור לאוסוף? מי חידש אותה? כשרבי אבהו הלך לישון ואבימי היה ליד המיטה. אומר הספר אמון עשיתכו, כל החודש הזה בנוי על אב. לפני שהקדוש ברוך הוא זורק אותנו מבית המקדש שהוא מקום משכנו של האב, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם נמצאים כאן, כי הבנים נמצאים ליד השולחן של האבא, אבל מקום שלא מכבדים את האבא, אומר הקדוש ברוך הוא, לכו מכאן, אתם לא צריכים בית. אוי לו לאב שהגלה את בניו, ואוי להם לבנים שהקדוש ברוך הוא הגלה אותם מעל שולחן אביהם. רבותיי, כולנו יודעים
שהיסוד שנחרב בית המקדש ועד היום הוא שומם, הכל בגלל שנאת חינם. אבא לא אוהב שהילדים שלו רבים. אבא לא אוהב שהילדים שלו לא נמצאים באחווה וברעות. אבא אוהב שכל הילדים מאוחדים ביניהם. שהילדים מאוחדים, אומר אבא, כדאי לי לבוא לבקר. לא שאני בא לבקר, הוא אפשר להיכנס אליו, וזה אומר, אני לא נכנס אליו. כל היסוד של האבא, שכל הבנים יושבים ליד השולחן, שיכולים לשבת כולם ליד שולחן אחד. זה העניין של השנאת חינם שהביאה את הפירוד. מה אנחנו צריכים לתקן? אנחנו צריכים לתקן, לנהוג בכיבודיו. למי שיש לו אבא ביולוגי ויש לו אמא ביולוגית, יכול לכבד הורים. זה מעורר בשמיים את המידה של כיבודיו. זה מסיר את הקיטרוק של דמה בנתינה. אומרים מלאכי השרת, ריבונו של עולם, תראה, תראה איך היהודים מכבדים הורים. זה מעורר בשמיים את הכוונה העליונה לכיבודיו של השמיים. למי שאין לו הורים, צריך לכבד כיבודיו כאן באוילו מזה, את כבוד בית הכנסת. בית הכנסת זה מקום שבו משכנו של האב. אין לנו בית מקדש, אבל יש לנו בית מקדש מעט. כמה פעמים אפשר למצוא שבמקום שהבית של האבא פוגעים בכבוד שלו, אם אב אני אהיה כבודי. אם מדברים בקדיש ומדברים בקדושה ומדברים בחזור השש"ץ ומדברים בפלאפון והוא מצלצל באמצע 18 ואני לא צריך להגיד מה לא צריך לקטרג. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אב אני, אתם רוצים בית המקדוש, אהיה כבודי. תראו לי את הכבוד של מקדש מעט. דבר נוסף, שמעתי בשם הגאון רב מאיר חודש. אומר הגאון רב מאיר חודש, כתוב בפסוק, מהאיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב. אתה רוצה אריכוס יומים ושונים, אתה רוצה אוהב ימים, יש דרך אחת. תראה הכל בטובה, תסתכל על השני, אל תראה אותו בעין רעה, כל דבר תראה בעין טובה. זה הזכות העצומה שיש לנו. לאסוף באותם שעות, אם היינו זוכים היה יום כיפר בעוד 20 שעות. אנחנו לא זוכים, יש לנו תשעה באב. הכל יכול להתהפך. כתוב שמשיח לא בא ביום שישי, זה בעיתו. בזמן הוא לא בא, אבל שמגיע אחישנו, הקדוש ברוך הוא מחר יכול להביא את המשיח. אפשר לקבל אותו ברגע. אבל כבר דיברנו על זה כמה פעמים, אני אחזור על זה, למרות שחזרנו על זה מסתומק כבר 5 פעמים. אבל אם נגיד אותו פעם שישית, ויהודי אחד יתעורר, שווה כל העניין. לא נקריא את המדרש בפנים, תסתכלו במדרש, מופיע מדרש רבה, בשיר השירים. מעשה בזוג אחד בצידון, שלא היה להם ילדים. היו נשואים 10 שנים בלי ילדים, 10 שנים. באו מצידון, את מי ישאלו? דול הדור. הלכו אצל רבי שמעון בר יוחאי. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אין לכם ילדים, רוצים להתגרש, בבקשה תתגרשו. יש לו בקשה אחת, כמו שהתחתנתם בשמחה, כך תתגרשו בשמחה. גם מה שאמר, נקרא במדרש בפנים, אמר להם, אתם רוצים להתגרש, אין שום בעיה. כשם שנזדבקתם זה לזה במאכל ובמשתה, ככה אין אתם מתפרשים אלא מתוך מאכל ומשתה. בראבו, איפה התחתנתם? כתר הרימון. יופי, בראבו. בבקשה, גם גירושין מכתר הרימון. תשלחו 500 הזמנות, 500 מוזמנים, תכתבו במקום החופה, הגירושין שעה 7 לפני השקיעה. רק דבר אחד צריך למחוק, אי אפשר לכתוב, בשמחתכם נשיב לכם כגמולכם. זה לא יפה. טוב, משאירים את זה ככה. חתונה 500, אם תזמור את הכל בסדר גמור. לפני שנפרדים, אומר הבא לאישה, אנחנו מתגרשים, ממחר כבר לא נחיה ביחד. אנחנו לא שונאים אחד את השני. כך רוצה הקדוש ברוך הוא שניפרד. אומר הבעל באישה, לכי הביתה, תקחי איזה חפץ שאת רוצה, תשתמשי איתו, שיהיה לך מזכרת ממני. אם את רוצה, יש בסלון תמונה של אמא שלי עליה שלום. את יכולה לקחת את זה, שיהיה לך מזכרת. אם את רוצה, יש לך שעון. אם את רוצה, שעון מעורר. רוצה, תקחי. מה שאת רוצה. שמע איזה האישה אמרה, אין בעיות, היא תיקח. באמצע החתונה היא לוקחת בקבוק שיבה סריגל, זה לא כתוב במדרש. לקחה בקבוק משקה ונתנה אותו עם סודה, אמרה למלצרים, תיקשו לחתן, תערבבו את זה, ושהוא ישתה מה שיותר, שיסתובב לו הראש. שתה, וואלה, הוא כבר לא ידע איך הולכים ברצפה, כל הקווים ברצפה נראו לו עקומים. הוא לא ידע, סחרחורת, מושבים אותו על הרצפה, אחרי 5 דקות הוא יושן. שואלים המצרים, מה לעשות איתו? בבקשה, קחו אותו על הלונקה, תביאו אותו לבית של ההורים שלי. סוחבים 4 מלצרים, סוחבים את הבן אדם, פעם ראשונה שסוחבים ככה חי מהחתונה הביתה.
מביאים אותו, משכיבים אותו באמצע הסלון, מכסה אותו, ברוך השם. בבוקר הוא מתעורר, אומר, איפה אני? על הבוקר חמותו מול העיניים. אומר, וואלה, רק התגרשנו, שוב פעם אני פה. מה עושה פה? אומרת לו אשתו, אתה זוכר אתמול בחפה, אמרת לי, לפני שנתת את הגט, שאני אלך הביתה, אני אקח איזה חפץ טוב שאני רואה, הלכתי הביתה. לא מצאתי בבית חפץ טוב חוץ ממך, אז לקחתי אותך. לכן אתה נמצא פה. אומר להבעל, בואי נחזור לרבי שמעון בר יוחאי. חזרו השניים לרבי שמעון בר יוחאי, סיפרו לו את זה. אומר המדרש, מה, הקדוש ברוך הוא פוקד עקרות, הצדיקים פוקדים עקרות. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, לכו תתחתנו ביחד, תחזרו להתפלל, ביחד להתחתן, אני אתפלל עליכם ותפקדו. וכך היה, התפלל עליהם ונפקדו. מסיים המדרש ואומר, והרי דבור עם קל וחוימר, ומה עם בוסור ודום? אמר לבשר ודם שכמותו, אין לי חפץ בעולם טוב ממך, נפקדו. ישראל המחכים לישוע עשה קדוש ברוך הוא בכל יום, ואומרים, אין לנו חפץ בעולם, אלא אתה, על אחת כמה וכמה. רבותיי, נבוא, תשימו לב, כמה בני אדם יכולים, תשאל אותם, תגיד, אתה רוצה משיח? בטח, מיד הוא רוצה משיח. בשביל מה אתה צריך משיח? אתה יודע איזה משכנתה יש לי? אני חנוק, חנוק. אני משלם, רק פותח את החודש, 4,700 שקל משכנתה. יבוא משיח, ייגמר הבנקים. שערי ירושלים, אבני קודקוד, נלך לשם, אני אקח אבנים, מכסה את המשכנתות, אני נהיה בנק דיסקונט בעצמי. לא צריך יותר בנקים. בשביל מה אתה צריך משיח? מה אתה יודע? יש לי שלוש בנות תקועות, יש לי שני בנים בשידוכים. מה קרה לך? יבוא משיח, טיק טק, אני מוצא שידוכים. בשביל זה אתה צריך משיח? בשביל זה אתה צריך משיח? בשביל משכנתה? בשביל בריאות? אתה צריך משיח כי לקדוש ברוך הוא אין בית. אתה יושב על כיסא מתנדנד, ולקדוש ברוך הוא אין כיסא על מה לשבת. אין לו מקום, הוא ישב כאן עד לפני 1940 שנה. היה לו מקום להשראת השכינה, אין לו מקום. הקדוש ברוך הוא אין לו כיסא לשבת. האם בתשבו כשישבת על הרצפה, חשבת על הקדוש ברוך הוא, חשבת על המשיח, חשבת על עצמך כמה יהיה טוב, כמה יהיה טוב אם יבוא משיח בשביל הצרות שלך. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אם שניים אלה אמרו אין לנו חפץ אלא אתה, נגלו. אם אנחנו ניצג בתשבו, ריבונו של עולם, אין לנו חפץ בעולם, אלא אתה, תבוא ותגל אותנו, בטוחנו שעוד השעת נזכה בעזר השם, לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.